בסוף לאן הגעתי? שאלתי את עצמי, האם אני נמצא קרוב למקום הכי רחוק של החיים? בכל העיר שוטטתי, גם במקומות הנמוכים, אנשים עוברים שווים, שואלים העניינים עם החיים. ולי יאיר את האורות שמתרחקים ומתרחקים ומתרחקים. לי יאיר את האורות שמתרחקים. עוד יום נגמר ועוד יום מתחיל, מלחמות, מהפכות, ומה עוד צפה לי העתיד. להישאר שפוי או לאבד את זה כליל, מה נשאר לי רק בעצם? הקווה הזאת אל החיים. ולי יאיר את האורות שמתרחקים ומתרחקים ומתרחקים. לי יאיר את האורות שמתרחקים ומתרחקים.